אבל לפניכן נשוב לעציון קריית חיים ונראה את השערים שהעניקו למכבי חיפה את תואר האליפות בפעם השנייה ברציפות. משדר יורם ארבל. אז זהו סיימון. קשה להרחיק. עכשיו קרמר נותן את הכדור לממן, זה מסוכן. לממן בועט מהר. את השער הרביעי שלו העונה הזאת. בעיתים כבר נפתחת השמפניה. בשבוע שעבר נגד ביתר תל אביב כבש ברוך ממן שער בבעיטה חופשית בערך מן הטווח הזה. עכשיו הוא ראה את השער מולו, הניף את רגל ימין ונעץ את הכדור ליד העמוד בפנים. מכבי חיפה אחת, הפועל כפר סבא אפס. שער יפה של ברוך ממן. אהרוני עובר את איינשטיין וזוכה בקרן. ארמלי נראה לי די חופשי. ארמלי הרי נגוח, לא הגיע. רוזנטל עכשיו בכדור אחד, מגיע אל סלקטר. מעביר את הכדור שלו שלושה של חיפה היו שם, אלי כהן התרומם ונגח חזק פנימה. וכך, מכבי חיפה מבססת עכשיו יתרון יפה, 2-0, שער של אלי כהן. ועכשיו ממן יפתח התקפה לחיפה, אל ארמלי. משאיר את הכדור טוב לרוזנטל, ומציעה בחזרה, מצוין. זה צריך להיות שער. כן, זה היה ארמלי. 3-0. עכשיו זה חתום. עכשיו מכבי חיפה אלופה. זי ארמלי קיבל עכשיו מסירה יוצאת מן הכלל של רוני רוזנטל בתיאום מצוין בין השניים. ארמלי נכנס לרחבה, השוער ססון יצא, אבל ארמלי הקפיץ את הכדור מדויק, וזי ארמלי כובש עוד שער אחד בשרשרת, ויש לו 15 בסך הכל, ו3-0 לחיפה בדרך אל הכתר. אין נגדל הכדור של אהרוני. ורוזנטל לשער. רוני רוזנטל קיבל מסירה לכיוון השער מאיתן אהרוני לאחר פריצה טובה שלו. רוזנטל רק החליק את הכדור, לא יותר, אבל בכיוון הנכון. וזה מה שקובע. מכבי חיפה 4, הפועל כפר סבא 0. שלום לוי עם הכדור, רוזנטל וארמלי ממתינים במרכז. עכשיו ארמלי עושה את הכדור, זהו שלום לוי מול השער, כן, גם שלום לוי מתכבד. ותראו מה קורה כאן, הקהל פורץ למגרש. 2 דקות לסיום, 2 דקות לסיום, 5-1, ואני לא רואה איך מישהו יכול להשתלט על המצב הזה. 2 דקות תמימות נותרו. נכון ש5-1. נכון שזהו ניצחון וזוהי אליפות, אבל הקהל פרץ קצת מוקדם מדי. אבל תראו את המשמעת החיפנית. כמו במטה קסם, המגרש כמעט מתרוקן לגמרי. הנה צדוק מלכה עם הכדור לעוד ניסיון אחד. אפשר לשחק כדורגל. כל הקהל כמעט על קווי האורך והרוחב של המגרש. לא בגלל זה שלא עצמנו צהוב השופט. השופט עובדיה צבי מסיים את המשחק עכשיו. מכבי חיפה אלופת ישראל לעונת 84-85. עכשיו ההתפרצות הגדולה באמת. איזו חגיגה.
מכבי חיפה אלופה בפעם השנייה ברציפות. כבר מתחילת העונה הוטטה מכבי חיפה על כוונות לאליפות ויצרה לה מקדמה בחוד, והמקדמה הזו הגיעה עד 9 נקודות. ואז קראנו בתקשורת למה שקרה לחיפה משבר, אבל שלמה שרף התעקש לומר לא משבר, סתם ירידה קטנה וההתאוששות תבוא. והגיע הפינאלה, מכבי חיפה מנצחת ביבנה את ביתר תל אביב, והיום כאן בחיפה את הפועל כפר סבא 5-1, ניצחון מוחץ, וזוהי אליפות.